ידיים ימינה, צעד לשמאל, כולנו קדימה נריע בקול. צעד לשמאל, לימין קפיצה, חיוך על השפתיים, בעין קריצה. בומפה בומפה, בלה בלה בומפה, בלה בלה בומפה, ובום. בומפה בומפה, בלה בלה בומפה, בלה בלה בומפה, ובום. בואו, כל הידיים גבוה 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 יחד איתנו. נרים ידיים לשמיים ונניח על הראש. על הראש! נצמיד ידיים לאוזניים ונספור שוב עד 3. 1, 2, 3. נוריד ידיים למותניים, נתכופף ימין ושמאל, נחליק אותם עד הברכיים ונשיר בכיף גדול. 1, 2, 3, כיף. 1, 2, 3, נסתובב. 1, 2, 3, נתכופף. 1, 2, 3, זה כיף. 1, 2, 3, כיף. 1, 2, 3, נסתובב. 1, 2, 3, הגוף מתעמל ומתעייף. זה כיף! הידיים שלכם מוכנות? במסיבה נספור פה 1 ו 2, 3, 4. במסיבה נרקוד קוד, נמחא כפיים.